ככה שמי שאיתנו ישים לב לשם שלו, שנוכל אחר כך לתקשר אתכם ולהמשיך אתכם ככה את הדרך עם השמות שנרשמתם, כדי שנוכל באמת לחזור אליכם. אז אם יש איזה מישהו שכתוב כאן יוזר או אייפון, אז שנדע למי לפנות. אם אפשר עכשיו לשנות השמות, זה יהיה מעולה. תודה וערב נפלא. תודה, קרן. אז שוב ערב טוב, אני רגע אציג את עצמי ואת העמותה, ואחר כך גם את המנחים שככה ייקחו אתכם במהלך הערב. אז שמי מוריה, אני מנכ"לית העמותה, המרכז לחינוך קשוב ואכפתי. נמצאים איתנו כאן מתי ליבליך ודוקטור ריקרדו טרש, מהסגל של התוכנית להנחיית מיינדפולנס וחמלה בשדה החינוכי, ומייסדים של העמותה, שותפים מייסדים שלי. נמצאת גם קרן פקושדו שהציגה את עצמה, היא מנהלת הרשמה והיא הכתובת שלכם לכל שאלה ככה ושתצוץ בהמשך הערב, לאחר הערב ובהמשך הקיץ. ועוד מעט יהיה איתנו גם יעל, שהיא מנהלת האדמיניסטרציה בעמותה. אז רק לתת לכם ככה כמה פרטים כלליים על ההקשר או הארגון שבתוכו התוכנית נמצאת. אנחנו עמותה חינוכית ומחקרית שקיימת בארץ כבר 8 שנים. תודה. מי זה מתי? מפעילה לי? תודה רבה. אז עמותה שקיימת כבר 8 שנים בארץ, וקמנו בעצם במטרה לקדם חינוך חברתי רגשי, SEL, מבוסס מיינדפולנס וחמלה, כדי בעצם לקדם חוסן רגשי, רווחה נפשית, מצוינות וערכיות בתוך המערכות הציבוריות בארץ ובפרט במערכת החינוך. היום אנחנו עובדים עם אנשי חינוך, אנשי טיפול, הורים וילדים ונוער, בעצם במטרה לתת כמה שיותר ידע וכלים למי שאנחנו תופסים כאנשי השינוי, סוכני השינוי, שעובדים עם ילדים ונוער, לא רק ל-well-being שלהם, אלא גם כלים להקנייה הלאה. ובעצם אתם נמצאים כאן היום בתוכנית שמיועדת לאנשי חינוך, ונורא נורא מרגש לראות כל אחד ואחת שמצטרפת, ובאמת בעבור היכולת שלנו לתמוך במסע שלכם ובמישן שאיתו אתם קומים כל בוקר קמה העמותה הזאת. אני אגיד שזה עיתוי נורא נחמד לעשות בו ערב היכרות, כי בדיוק סיימנו את השנה בכל בתי הספר שאנחנו מלווים, ובתוכנית ההכשרה להנחיית מיינדפולנס וחמלה, וזה פשוט יפהפה לראות לאן האדוות של התוכנית הזאת מגיעה בחלוף שנה, שנתיים, חלק שכבר בוגרות של התוכנית 5 ו-6 שנים שעושות את העבודה בתוך המסגרות החינוכיות. אז תוך כדי, ככה זה כמו דלת מסתובבת, שנה אחת מסתיימת, והנה אנחנו כבר פוגשים את מי שאולי יתחילו איתנו את שנה הבאה, אז ברוכים הבאים, במיוחד אם זו הפעם הראשונה שאתם פוגשים אותנו ככה בעמותה, ואם זו לא הפעם הראשונה, אז welcome back. אני אשמח להציג את מתי ליבליך, שהיא מנהלת האקדמית של התוכנית, תוכל להציג תכף ככה יותר לעומק את התוכנית עצמה, את שנה א'. אז מתי היא אחת המורות הבחירות בארץ למיינדפולנס, העורכת והכותבת של רב המחר מיינדפולנס כאן ועכשיו, בשבילה מיינדפולנס, שניהם בהוצאת כתר. היא שותפה מייסדת שלנו בעמותה, ובעצם מנהלת את תוכניות ההכשרה גם לאנשי חינוך וגם לאנשי טיפול. אנחנו נמצאים היום כאן בתוכנית שהיא בשותפות עם אוניברסיטת תל אביב, ויש לנו למעשה תוכנית נוספת באוניברסיטת בר אילן, לפסיכותרפיה מבוססת מיינדפולנס, שמעתי מהמייסדות והמנהלות שלה. ואני רק אגיד דבר אחרון, שבאמת ככה אתם בידיים נורא טובות כאן, גם הערב וגם בכלל בתוכנית הזו, אז תרגישו חופשי לשאול את כל השאלות שככה אולי הבאתם איתכם, כי זה הרגע וזה המקום. אז מתי, תודה. אולי נציג את ריקרדו גם. בסדר, תכננתי אחר כך, אבל אין בעיה, תציגי. לא, את.
אז כבר אני, הצגות, אז, אחר אז כך אוקיי, אנחנו אז אני אמשיך נשחרר את בהצגות. כל המרחב הזה סגור. ונצלול למקומות קצת אחרים. סגור. אז באמת מתי תציג ככה תכף את שנה א' של התוכנית שעוסקת בתרגול האישי וההתפתחות האישית שלכם כמשתתפים. דוקטור ריקרדו טרש, שהוא גם יושב ראש העמותה ושותף מייסד שלנו, יציג את שנה ב', שהיא השנה היישומית של התוכנית, ויציג לנו גם את המחקרים שעומדים בבסיס התוכנית. וריקרדו הוא חבר סגל ומרצה וחוקר בבית הספר לחינוך באוניברסיטת תל אביב, ובבית הספר למדעי המוח, בית ספר סגול למדעי המוח באוניברסיטת תל אביב. הוא גם היה ראש ה-BA השנה, והוא בכלל ככה אדם שמוביל המון המון תהליכים חשובים בארץ בהקשר האקדמי והיישומי של מיינדפולנס וחמלה, גם בהיבט של תרגול של מבוגרים, גם תרגול של ילדים. ובעמותה הוא, אני מנסה לחשוב מה מכל הדברים, בעמותה הוא גם מנהל המחקר שלנו ואחראי על, גם על המחקרים שתראו היום וגם בכלל על הרבה מאוד מהמחקר שנעשה בתחום בארץ. אז כיף שהגעתם כדי לפגוש שני אנשים המיוחדים האלה. זהו, over to you. טוב, אז ממש תודה, מוריה. הייתה פה שאלה, איילת, וואו, את מתחברת מחתונה, זה ממש מרגש להבין שזה המצב, אז אני חושבת שכן תהיה הקלטה, נכון? חברות וחברים. אז הכל בסדר, אפשר לנקוד. תכף נעשה תרגול, אז את יכולה גם לתרגל באמצע החתונה, זה משהו מאוד מסקרן לחקור. אז היי כולם, אני מתי, וכמו שמוריה אמרה, לא יודעת, אתם בטח מרגישים, אנחנו מאוד מתרגשים, וזה די מסקרן לחקור את זה, כי אנחנו לא מעט מדברים עם אנשים על העמותה ועל התוכניות, אבל יש משהו ברוח הזאת של העשייה, שאנחנו, באמת אני חושבת, אני אדבר בשם כולנו, אבל כל כך משוכנעים, בחשיבות שלה, בטח בתוך הסיטואציה העכשווית שחברתנו ומדינתנו נמצאת בה, אני חושבת שיש המון אופטימיות בהבנה שניתן להשפיע, ולא רק בדרכים מסוימות, אלא באמת לעומק על התהליכים, על החוויות, על התחושה של הביחד שיכולה להיות לאנשים גם כשמגיעים מרקעים מאוד מאוד שונים, ואני חושבת שאנחנו רואים את זה ביומיום בעבודה שלנו, אז הייתי רוצה שנחשוב על הערב הזה באמת בתור איזו הזדמנות, אפילו אם היא רק לרגע, להתחבר למקום העמוק הזה שהוא משותף, יש בו איזו אנושיות משותפת, מקום שהוא יותר עמוק מכל הזהויות שלנו, אז זאת ההזמנה שלי לנו, לכולנו, להיום. אז כרגיל, כמו בכל הדברים שאנחנו עושים, אנחנו נתחיל בתרגול. אז את התרגול אפשר לעשות בכל מקום שאתם נמצאים באמת, כלומר, כמובן שגם אפילו באמצע חתונה, הכל בסדר, לא חייבים לעצום עיניים בתרגול, אפשר תמיד גם ככה פשוט להקשיב פנימה, למצוא את המקום היציב שתמיד תמיד שם, גם כשאנחנו באמצע המולה. אז בואו ניקח רגע ונמצא איזשהו מנח שמבחינתנו יש בו יציבות, ושאפשר לעשות את ההסכם הפנימי שלנו, של להישאר בו לכמה דקות, כמו איזה מיכל כזה, שבתוכו כל חוויה שעולה יכולה לעלות, יש לה לגיטימיות, היא בסדר, בין אם היא נעימה או לא נעימה. ואם אנחנו במקום שנוח לנו לעצום עיניים, אז בואו נעצום עיניים. זה עוזר לתשומת הלב לפנות פנימה, אפשר לקחת כמה נשימות עמוקות במיוחד, אולי לשים לב שבאמת כבר עם כמה נשימות כאלה,
אפשר להתחיל לחוש את האפשרות שלנו ולפגוש את עצמנו כרגע, זה הכל. לא צריך להפוך למישהי או מישהו אחר. צריך להגיע לאיזו חוויה מיוחדת. הזמנה פשוטה, להפנות תשומת לב לרגע, כמו לשאול מה שלומי עכשיו. ולהתחיל לשים לב לפרטים קטנים של החוויה, פחות לסיפורים שמותר להם לרוץ ברקע. יותר לתחושות העדינות שקיימות כרגע יחד עם הנשימה הפנימה. יחד עם הנשיפה החוצה. נשים לב שעם הנשימה פנימה יש התרחבות טבעית. לא צריך לדמיין אותה, היא ממש שם. התרחבות של הגוף יחד עם זה שהאוויר נכנס. ועם הנשימה החוצה יש משהו שאנחנו מניחים לו. בעצם החוויה שאנחנו מאפשרים לכל האוויר לצאת החוצה מהגוף. אפשר לשים לב אם אפשר קצת ככה ליהנות. החוויה הזאת של התרחבות עם הנשימה הפנימה. האפשרות להניח, להרפות, להתרווח עם הנשימה החוצה. אפשר לחשוב על הגוף כיושב כמו הר גבוה ויציב, שמאפשר לנו איזה נקודת מבט רחבה, פתוחה. כל הגלים השונים של חוויות סביבנו ובתוכנו. אולי גלים של צלילים שפוגשים את האוזן. אולי תנועה רגשית כלשהי, תנועה מחשבתית כלשהי. בוא להתבונן בנוף מראש ההר, ולדעת שכל סוג נוף או כל סוג מזג אוויר הוא חלק מהטבע. ככה זה עכשיו. שים לב לעוד כמה נשימות, תחושות הגופניות. תמיכה שיש לגוף במושב, בקרקע.
אז בעדינות, בזמן שלכם, אפשר לפקוח עיניים. אולי ככה צריך קצת להזיז את הגוף, להתמתח, מה שצריך. הזמנה שוב, לפתוח מצלמות, מי שבא לו עולה, זה תמיד כיף לראות פרצופים של אנשים נוספים. טוב. אז בואו רגע בצ'אט, אני אשמח אם תכתבו ממש במילה או משפט, למה שמתם לב בתרגול הזה? למה שמתי לב? זה לא צריך להיות סיפור שלם, זה יכול להיות שמתי לב, לתחושה של מתח בכתף. שמתי לב לתחושה של רוגע או גל של געגוע. בסדר? אז למה שמתי לב? בואו נפתח לנו איזה צ'אט כזה איכותי. רוגע, אני אקריא. חום באזור הרקות. בריאה. שקט. שמתי לב שאני נרגעת, תודה. מתח בלסתות, תחושה של שקיעה מטה, נעימה מאוד, יפי. שפיות, כאבים שהפסיקו אחרי מספר נשימות, חיבור לסנטר שלי, שלווה, מחשבות, כן. טוב, אז אפשר להמשיך, דרך אגב, זה איזשהו תרגיל שאני מאוד אוהבת, שהוא באמת לחזור מדי פעם ופשוט לשים לב לשאלה הפשוטה הזאת, מה נשמע, כשהתשובה היא תשובה מאוד חווייתית כזאת, מוקדת, שעוזרת לנו הרבה פעמים לשמות כל מיני סיפורים מסובכים, לעצמנו ועל העולם, אפילו אם זה לכמה שניות, אחר כך הם חוזרים, לא לדאוג. אוקיי, אז זה היה התרגיל הכי הכי בסיסי, הייתי אומרת, של מיינדפולנס, של קשיבות. התוכנית שלנו בעצם עוסקת באיזה שילוב של האיכות הזאת או האימון המנטלי הזה של מיינדפולנס יחד עם לימוד של מה שנקרא חמלה או דאגה אכפתית, care, כן? ולמידה חברתית רגשית, זה איזושהי תוכנית שבנויה ממעטפת שלמה בעצם, היא לא תוכנית שעוסקת רק במיינדפולנס, יש לה יסוד מיינדפולנסי, אבל עליו אנחנו באמת שואלים שאלות שבעיניי הם ממש בלב המרחב שלנו כבני אדם בעולם, זה שאלות של איך אני מקבלת תמיכה כשאני זקוקה לתמיכה, האם אני יודעת איך לקבל תמיכה, מה עולה בי כשאני אנשים מציעים לי תמיכה, מה קורה כשאני צריכה לתמוך בעצמי, ומה קורה לי כשאני רואה את הזולת, האם מתעורר בי האיכות הזאת, מתעוררת בי האיכות הזאת של אכפתיות, או שאולי לא, גם בסדר. אז אנחנו חוקרים בעצם יחד את כל התנועות האלה שבונות את המונח הכל כך עצום הזה, שלפעמים נקרא חמלה. בשנה א', שאני אדבר עליה ואז נשמע את ריקרדו, נראה מה יבוא לו להגיד, אנחנו אף פעם לא עד הסוף יודעים מה יקרה לנו בתוך המפגשים האלה, אבל בשנה א' של התוכנית בעצם מה שקורה זה שאנחנו עוברים פחות או יותר תהליך חווייתי שהוא לאור העקרונות של הערכה הזמנה לנתינה, שאחר כך אנחנו לומדים איך להעביר אותה. בשנה ב' גם למבוגרים וגם לילדים. סמסטר ראשון של שנה א' הוא איתי, והוא באמת עוסק בשאלות האלה של מה זה מיינדפולנס, אני מקווה
נראה לי, די לעומק, וגם תרגולית, גם תיאורטית, וגם עם שאלות שקשורות להנחיה. ואחר כך סימסטר ב' של שנה א', הוא סימסטר שאנחנו לומדים עם דוקטור רוני ברגר, והוא מדבר על כל ה, בעצם בסיס לחלק הזה של חמלה, כולל הרבה מאוד תרגולים וחומרים תיאורטיים בהקשר הזה. לקראת סוף שנה א', יש לנו סופש מרוכז, הוא בעצם ריטריט, זאת מילה מאוד אופנתית בימינו, אבל הוא סופש תרגול מרוכז שמאפשר למי שמשתתף בתוכנית באמת ככה לחוות מה זה אומר לשבת, לתרגל יחד במשך יומיים מרוכזים. אז זה מה שקורה ככה ברמת השנה א', ותכף ריקרדו יתאר לנו את שנה ב', אבל אני רוצה עוד לפני זה להקריא לכם ציטוט שאני חושבת שהוא מסכם את הכל הכי טוב, וזה של ליאונרד כהן. וזה הולך ככה: If you don't become the ocean, you'll be seasick every day. אם לא תהפכי או תהפוך להיות האוקיינוס, תחווי מחלת ים כל יום. אני חושבת שהרבה פעמים הדגש שלנו כשאנחנו חושבים על עולם המיינדפולנס הוא אולי על רגיעה ושלווה וכל מיני דברים יפהפיים כאלה, שזה מדהים לראות בצ'אט כמה מהר זה קרה, היה לנו תרגול מאוד קצר, וזה נכון. כלומר, יש איזה משהו שקורה לנו כשאנחנו ממקדים את תשומת הלב, יש איזה רגיעה. אבל אני חושבת שבסופו של דבר, כשאנחנו מסתכלים קצת יותר לעומק, אז האופק של התרגול הזה זה to become the ocean. כלומר, לפתוח מרחב שיש בו יציבות, שיכול לראות את התמונה הרחבה, לא להישמת, לא ככה להתרסק לתוך החוויות של החיים. ומשם, משהו קורה לנו במבט שלנו על האחר, שיכול לאפשר אולי את המילה הגדולה הזאת, חמלה. אז אני חושבת שזה האופק. אנחנו רואים, ובתכף בזה אני אסיים, אנחנו באמת רואים שליחות בעבודה עם אנשי חינוך. אנחנו חושבים שאתם אחראים על העתיד, לא כדי להבהיל אף אחד. אבל זה ברור לנו שכשאנחנו פוגשים אנשי חינוך, אנחנו בעצם פוגשים את האנשים שמעצבים את דור ההמשך של המדינה הזאת, וזה כל כך כל כך משמעותי שנמצא דרכים מיטיבות לחיות יחד ולמצוא מקומות שקטים בעין הסערה. כשריצ'רד דיווידסון, פרופסור ריצ'רד דיווידסון ביקר אותנו, והוא היה עורך של העמותה לפני, מה זה, זה חודשיים בערך? מי יודע כמה זמן, זה נראה כמו לפני 100 שנה, אבל הוא היה כאן והיה כנס גדול של חמלה ופעולה, אז קפצנו איתו ללוד, לראות בית ספר, שיש בתוך הבית ספר תוכנית של העמותה כבר שנתיים, ספר מאוד מאוד קשה, כלומר מבחינת אוכלוסייה, לא פשוט בכלל, כולנו יודעים מה הולך בלוד, כולנו מבינים מה זה אומר פחות או יותר, ובשבילי אני חייבת להגיד, זאת הייתה חוויה מדהימה, יותר מכל הביקור שלו, זה היה לראות איך נוצר איש של שפיות, בלי אידיאליזציה, אבל איזשהו איש של שפיות, בתוך כל ההמולה, בתוך כל האלימות, בתוך כל הבלגן, וזה מקסים לראות, וזה אפשרי. אז ריקרדו יסביר לנו איך זה אפשרי, גם דרך המחקרים שמלווים את ההתערבויות שלנו, או כל דבר אחר שתרצה להגיד. אז באמת, תודה שבאתם, ואחרי ריקרדו נפתח לשאלות, אז תשמעו עוד קצת את השאלות, ואנחנו okay. מבטיחים לענות על הכל בשמחה. תודה, מתי, ושלום לכן ולכם. ארז, אני רואה שאתה כבר לבד בהתחלה, כאילו היית עם איזה באות כזה, פרומות שם.
אז קצת על התוכנית הזמנה לנתינה, אז לאחר שבשנה הראשונה מקבלים את היסודות של מיינדפולנס וחמלה, בשנה ב' אנחנו יותר יורדים לפסים אופרציונליים של איך ליישם את הדבר הזה בתוכנית מסודרת, תוכנית ההזמנה לנתינה שהיא מבוססת על תוכנית ה-call to care, שהיוזמה הראשונית שלה הייתה מטעם ה-Mind and Life Institute, הוא אחד הארגונים הגדולים ביותר בעולם שחוקרים ומיישמים תוכניות של מיינדפולנס, שהדלאי למה הוא חלק מרכזי מאותו הארגון, והדלאי למה באיזשהו שלב אמר, אוקיי, בסדר, המיינדפולנס נכנס לעולם המערבי, עכשיו צריכים להכניס את הכנף השנייה של הציפור, את החמלה, ובנו תוכנית לעבודה במיוחד בבתי ספר, בהנחה שאם יש מקום שממנו צריך להתחיל זה בבתי ספר, רוני ברגר, שהוא אחד מהשותפים של המייסדים של העמותה, הוא היה אחד מכותבי התוכנית. התוכנית הזאת הוכנה והוזמנו צוותים ממקומות שונים בעולם כדי ליישם אותן במדינות שלהם, ואנחנו לקחנו את זה ברצינות, והבאנו את התוכנית לארץ. והתחלנו ליישם אותה עם מבוגרים, עם מורים, לשם כך נכתבה התוכנית. עשינו את כל ההתאמות כדי שהתוכנית הזאת גם כן תועבר לילדים, לתלמידים. ולכן באותה שנה ב' אנחנו בסמסטר הראשון, אנחנו מתמקדים בעבודה עם מורים, ובסמסטר השני בעבודה עם ילדים. אותה האמפתיה דרך אגב, שבאנגלית זה care, אני חושב שזה מושג יותר מדויק, יש לו פחות קונוטציות של מישהו מסכן שאנחנו צריכים לבוא ולעזור לו. אני באופן אישי אוהב את המילה אכפתיה. יש גם דוגוני אכפת לי, או אכפתיה, שגרים במדינת אכפתיה, וזה מושג שהוא טרי ורענן, והוא לא סוחב איתו היסטוריה, גם דתית וגם ספרותית, וזה באמת המקום הזה של לחשוב על המקום הזה של אכפתיות, ויש שלושה אלמנטים של אכפתיות. יש את האכפתיה לעצמי, כמה אני מוכן להעניק לעצמי את הדברים שאני באמת צריך, עד כמה יש את היכולת לקבל אכפתיות מאחרים, חלקנו ממש טובים בלתת, אבל קשה לנו לקבל, והיכולת להעניק אכפתיה לאחר. ואלה שתי הכנפיים המרכזיות של התוכנית הזמנה לנתינה, ואני חושב שיש עוד משהו, יש לנו ציפור שיש שתי כנפיים, כנף החמלה, כנף המיינדפולנס, וגם צריך להיות איזשהו מצפן, איזשהו ווייז, לאן הציפור הזאת מפליגה, ולכן כל האלמנטים של מוסר ושל לאן אנחנו רוצים לקחת את המקום הזה של ההתבוננות, הוא גם כן חלק מרכזי של התוכנית. אז כאמור, בשנה השנייה מתחילים בתוכנית במבוגרים, דרך אגב יש לנו כל שבוע יש הרצאה פעם בשבועיים, ופעם בשבועיים יש תרגול, כך שיש הצרכה בין תרגול לבין הרצאות, והתרגולים והרצאות ניתנים על ידי רוני ברגר ורביד בוגר, שהיא עוד אחד מהמייסדות של העמותה, וגם דני מקורי, שהוא גם כן זרוע נוספת של עבודה מקסימה, גם עם מבוגרים וגם עם ילדים. ובסמסטר השני, אנחנו, חלק גדול מההרצאות מועברות על ידי מוריה ואני, ואנחנו עוברים על איך לעבוד עם ילדים, איך להתמודד עם קשיים, איך להתאים את התוכניות ואת התרגילים לגילאים השונים, כיצד להנגיש את זה, כיצד להתמודד עם עם התנגדויות, עם קשיים, וזה לא כל כך קל לפעמים להיכנס לבתי ספר כשאנחנו בכיתה של 30 ילדים, במקום שהוא לא מאוד פטרונלי, אנחנו לא שם כמורים, אנחנו גם לא כחברים, אבל משהו באמצע שצריכים לעזור לילדים ולמורים איכשהו להתבונן פנימה ולאפשר איזשהו מרחב של אינטראקציה ביניהם גם. אז זה ממש גדול מאוד מה שאנחנו עושים בשנה השנייה של התוכנית, וחשוב לי טיפה לדבר על המחקר שמלווה את חלק גדול מהתוכניות שאנחנו עושים, מאוד מאוד חשוב לעקוב באמצעות מחקר, כדי להבין כיצד התוכניות שלנו עובדות, ולא רק כדי להראות שהנה זה הצליח להוריד את רמת הלחץ של הילדים, אלא טיפה כדי להבין את המנגנונים שדרכם העבודה הזאת עובדת. אז אם נתחיל טיפה על הממצאים, מתי תלחץ על ה... דוקטור של המקלדת,
אז יש לנו ממצאים גם בקרב מורים וגם בקרב תלמידים. לדוגמה, אנחנו יכולים לראות פה ממש הצצה קטנה על חלק מהממצאים של המחקרים שלנו, שכל שנה אנחנו מפרסמים יותר ממאמר אחד בעיתונים מובילים בתחום בעולם. אז לדוגמה, אנחנו יכולים לראות פה שמצד שמאל יש לנו את התוכנית Call to Care, הזמנה לנתינה, מצד ימין יש לנו את קבוצת הביקורת בכל אחד משני הגרפים, בכחול יש לנו את המדידה לפני ההתחלה של התוכנית, בכתום יש לנו את המדידה שבסוף התוכנית, ואנחנו יכולים לראות שבקבוצת ה-Call to Care, הזמנה לנתינה, אנחנו יכולים לראות אצל המורים עלייה במידת החמלה העצמית של המורים, לעומת קבוצת הביקורת שבה אנחנו לא רואים שום שינוי משמעותי, גם רמת הלחץ יורדת בקרב המורים, ודווקא עולה בקרב קבוצת הביקורת. הרבה פעמים אנחנו, זה נמצא שדי חוזר על עצמו, דרך אגב, אנחנו הרבה פעמים יכולים לראות במהלך השנת הלימודים שיש עלייה ברמת הלחץ וברמת החרדה, ולפעמים התרגול פשוט הוא מרסן את אותה העלייה ברמת החרדה והלחץ. גם המורים מדווחים על יעילות יותר גדולה בעבודה, רק בקבוצת המיינדפולנס ולא בקבוצת הביקורת, אז יותר מסוגלות עצמית. ואם נמשיך לשקף הבא, אנחנו יכולים לראות מה קורה לילדים כשמתרגלים ומשתתפים בתוכניות כאלה. אז יש לנו בקרב הילדים ירידה ברמת החרדה, וירידה ברמת הלחץ, כמו שאנחנו רואים בצד ימין, ופחות סומטיזציה, שזה סימפטומים גופניים של כאבי בטן וכאבי ראש, רואים פחות סימפטומים כאלה אצל הילדים שמתרגלים, יותר רווחה נפשית, טוב יותר לילדים שנמצאים בכיתה שמתרגלת. אם נמשיך הלאה לשקט הבא, אנחנו נוכל לראות שגם כן הקלימה הכיתתי משתנה. אז יש לנו שינויים אצל המורים, יש לנו שינויים אצל הילדים ברמה האינטרפרסונלית, וגם ברמה האינטרפרסונלית, בין הילדים, בינינו ובין עצמם, אנחנו רואים שיש לנו הרגשה יותר טובה, הקלימה הכיתתי הוא טוב יותר, וההתקשרות עם המורה היא גדולה יותר. וזה גם משהו שאנחנו מדברים עליו לא מעט במסגרת הקורס, על מה זה סגנונות התקשרות השונים, ועד כמה המורים לפעמים יכולים לחפות על התקשרות שהיא לא בטוחה, לדוגמה, בקרב הילדים. אנחנו גם כן יכולים לראות שכמובן יש יותר שיבות, יותר מיינדפולנס בקרב הילדים המתרגלים, וממצא שהוא מעניין מאוד, ירידה בבעיות הקשב בקרב הילדים שמשתתפים בתוכניות האלה. כשאנחנו נדבר על מודלים במהלך התוכנית, אנחנו נראה שאחד מהמנגנונים המרכזיים שדרכם המיינדפולנס עובד, הוא דרך הוויסות ברמה הקשבית, שיפור ברמה הקשבית אצל המתרגלים, וגם כן במדדים אובייקטיביים, לפעמים אפשר להגיד, אוקיי, בסדר, ילדים משתתפים בתוכנית, יש להם רצייה חברתית להראות לנו שכן, הם פחות לחוצים והאקלים הכיתתי הוא טוב יותר, אנחנו יכולים לראות את זה גם כן במדדים אובייקטיביים של תפיסה מרחבית, אנחנו יכולים פשוט לתת מבחנים לתפיסה מרחבית של הילדים, ורואים שהתפיסה המרחבית של הילדים היא משתפרת, ואפילו הקואורדינציה המוטורית של הילדים כשצריכים להעתיק צורות מבלי לצאת מהקווים, הציור שלהם הוא מדויק יותר לאחר תרגול של מיינדפולנס, כי הם עושים את הדברים ביותר הקשבה ותשומת לב. ועוד טיפה על ממצאים בקרב התלמידים, אנחנו גם כן הרבה פעמים בוחנים את ההשפעה כלפי קבוצות חוץ, בקרב ילדים ערבים על ילדים ערבים, יהודים, ולהפך, בקרב תלמידים בבתי ספר יהודים, מה הרצון שלהם לאינטראקציות עם קבוצת החוץ, במקרה הזה ילדים ערבים, ואנחנו יכולים לראות שבקרב הזמן הנתינה לילדים יש יותר רצון לקיים אינטראקציות עם ילדים ערבים, ילדים שהרבה פעמים לא מכירים, פחות מחשבות שליליות על קבוצת החוץ, ופחות דעות קדומות כלפי אותם הילדים. אז אנחנו רואים שממש המבחר של ההשפעות של התרגול הם ממש כמעט בכל תחום, בתחום בחיים. וכמובן שהמטרה שלנו היא לא רק להראות את זה בצורה מדעית, שזה אכן חשוב, אלא בהחלט לייצר שינוי בחברה הישראלית, הן בקרב המורים והן בקרב התלמידים. ודבר אחרון שאני רוצה לומר, הרבה פעמים כשאנחנו עובדים עם מורים, הדבר המאתגר הוא שהמורים רוצים לקבל את הכלים כדי לעבוד עם הילדים, אנחנו צריכים להסביר למורים שקודם כל, הדבר הראשון שהם צריכים לעשות, זה לתרגל בעצמם, להפנים את הידע,
ולהבין שאנחנו מלמדים את מי שאנחנו. והתרגול העצמי הוא הרבה פעמים הרבה יותר חשוב מאשר התרגול עם הילדים עצמם, כי המורים בעצם מהווים איזושהי דוגמה לכיצד אפשר להתנהל בצורה שהיא מבוסתת, בצורה שהיא מכבדת, בצורה שהיא אכפתית כלפי האחר, ואם אכן אנחנו מתנהגים בצורה כזאת, אז הילדים כבר התנהגו. ממש הצצה קטנטנה על התוכנית, ונשמח לשמוע שאלות, לענות על שאלות, כדי להעביר דברים, אז הבמה שלכם. וגם המיקרופון. אולי הימאמנו אתכם, אבל באמת זו הזמנה פתוחה, אם יש איזה שאלות, מחשבות, הרהורים, אז יש לנו קצת זמן ככה לשמוע גם אתכם. אני אשמח לשמוע, במה זה שונה בעצם מדברים אחרים שמציעים בשוק? מקואוצ'ינג, למשל, כלומר, במה המיינדפולנס שונה בעקרונות שלו, בכלים שלו, מ-NLP, מהתורות האלה. לא שחלילה אני מזלזלת, אני פשוט שואלת לדעת, להבחין יותר ככה, לעשות הבחנה יותר. שאלה מאוד מורכבת, כלומר, יש פה מין שדה שלם של דברים, או פרקטיקות, שאני לא יכולה להגיד שאני מבינה בכולם, כלומר, אני יכולה להגיד שאני לא מבינה לא בקואוצ'ינג ולא ב-NLP, אז קשה לי פשוט לענות לך. אני כן אגיד שכמו שריקרדו הסביר, התוכנית הזאת, הדו-שנתית, היא תוכנית באוניברסיטת תל אביב, היא עוסקת בערכה מבוססת מחקר. מיינדפולנס הוא כרגע, כיום, אני אענה יותר על מיינדפולנס, אולי ריקרדו יש עוד מה להוסיף, אבל בימינו מיינדפולנס הוא אחד מהנושאים הנחקרים ביותר במחקר המערבי ובהתערבויות פסיכולוגיות שהם דווקא גל שלישי מבוסס מחקר. אז יש איזה רקע מאוד ברור, לנו ברור מה אנחנו עושים, אני לא יוכל להתחיל להיכנס להשוואות וככה לדברים אחרים, אבל אפשר אולי לכתוב לנו ונשלח לכם לחומר כתוב, אם זה יעזור בסדר. אז סליחה שאני באמת לא יודעת לענות השאלה הזאת, זה עולמות מאוד מאוד אחרים. התוכנית הספציפית הזאת, היה פה פשוט עוד שאלה, אז אני כבר אכניס את זה לתשובה. שאלו אם הם חייבים להיות מורים, לא חייבים להיות מורים, אבל כן תוכנית שמיועדת לאנשים שהם אנשי חינוך, אז זה יכול להיות מורים, זה יכול להיות יועצות חינוכיות, זה יכול להיות פסיכולוגים חינוכיים, זה יכול להיות אנשים שעוסקים בחינוך בלתי פורמלי, אבל זה בהחלט יש לנו פה איזה פוקוס על השדה החינוכי. אז אני מקווה שזה מספיק fair enough. ריקרדו, אתה רוצה להוסיף משהו לתשובה? אני מספיק שתי מילים, פשוט הזכרת את הגל השלישי, אז אני רוצה רק להגיד טיפה על מה זה. אז אם אנחנו מסתכלים על היסטוריה של הגישות הפסיכולוגיות, אז פעם הייתה גישה יותר של אנחנו צריכים לשנות, לתקן את עצמנו, אם אנחנו מרגישים כעס, אנחנו צריכים לשים לב ולשים את הכעס בצד ולהרגיש מרוצים. הגל השלישי הוא גל ששם יותר את הדגש על להכיל את הדברים כפי שהם, לשים לב למה שמתרחש בזה הרגע, שזאת ההגדרה של מיינדפולנס דרך אגב, היכולת להתבונן במתרחש ברגע הנוכחי בצורה לא שיפוטית, רגע אחרי רגע, ולשאות עם הדברים שיש, ומשם אפשר לייצר איזשהו מקום של התבוננות,
לשים לב לדרך שבה אנחנו מגיבים, לרווח טיפה בין הגירוי לבין התגובה, מבלי בהכרח לשנות את התגובות שלנו, את מי שאנחנו, אם כי הרבה פעמים השינוי בא כתוצאה מיכולת ההשעיה שלנו, לפעול בצורה פחות אימפולסיבית. ואולי דווקא לקחת את זה מנוף, זאת אומרת, אם אני מרגיש כעס, במקום לדחות את הכעס, למנף את הכעס למקומות אחרים. יש איזה משהו שמאפיין טיפה את הגל השלישי, והמיינדפולנס נכנסת טיפה לתוך השדה הזה של הגל השלישי. וזה משהו שאנחנו גם מלמדים את התלמידים שלנו איך להתמודד איתו? ברגע שאנחנו מתבוננים וצפים דברים ורגשות ותחושות, אנחנו גם יודעים איך להתמודד עם זה? לא אנחנו כמבוגרים, גם אנחנו כמבוגרים. כן, אבל קודם כל התבוננות, כאילו המיינדפולנס, כמו שאמרנו, זה היכולת להתבונן ברגשות, מחשבות, בתחושות, לשים לב אליהם. יש כל כך הרבה דברים שקורים במהלך היום שאנחנו לא מודעים עליהם. מחשבות שעוברות לנו בראש בצורה אוטומטית, ואנחנו לא שמים לב אליהם. אין לי ספק, שאלה לגבי דרכי פעולה, האם אנחנו גם עוזרים להתמודד? אז כן, חלק מההתמודדות היא בצורה אקספליציטית, אנחנו אומרים מה לעשות, וחלק מההתמודדות היא בצורה אימפליציטית. ברגע שאני מתבונן ברגשות, תחושות ומחשבות, הרבה פעמים אנחנו מוצאים את התשובות בתוכנו. אז התשובה היא כן ולא. זה לא שאנחנו אומרים, הנה, זה מה שצריכים לעשות א', ב', ג', ד', כדי להתמודד. הרבה פעמים עצם ההתבוננות והמודעות היא מתווה לנו את הדרכים שלפעמים הן שונות לכל אחד ואחד. אז התשובה היא מעורבת, כן ולא. אז כן, יש כמה טיפים וטריקים של איך להתמודד עם, ויש גם כן את היכולת של כל אחד לשים לב באמת למה שקורה שם ומהו הדבר הנכון לעשות עבור כל אחד ואחד, שאין נוסחה חד משמעית של מה הדבר הכי טוב. זה דרך להתנהל או להגיד במצבים מסוימים. אני אוסיף אולי... מתי, סליחה. לא, go ahead, בטח. אני רוצה רק להוסיף בהמשך לשאלה שלך, ראומה, השוות ספציפית לקואוצ'ינג ו-NLP, ואני חושבת שמעבר להבחנה בין הפרקטיקות, יש כאן הבחנה נוספת שהיא קשורה בחזון של העמותה ובמתודולוגיה של העמותה באופן כללי, אבל ספציפית גם בתוכנית הזאת, שהרבה פעמים הפרקטיקות האחרות, או ספציפית נדבר באמת על קואוצ'ינג ו-NLP, מתייחסות להתפתחות אישית ולאיזשהו מסע של שיפור עצמי לטובת הרווחה האישית, ואנחנו נמצאים כאן בקונטקסט שהוא קצת יותר רחב, שמתייחס להשפעה שלנו החוצה על העולם, והיכולת שלנו לא רק באמת לטפח הרגלים שהם מיטיבים איתנו, אלא מיטיבים עם מערכות יחסים בכלל בין אישיות, ובין קבוצתיות, ואיך בעצם השינוי שאנחנו עוברים, המסע שאנחנו עוברים, שריקרדו תיאר, בעצם משפיע על השדה שאנחנו נמצאים בתוכו. אוקיי, תודה. היו כאן שתי שאלות על המחקרים, ריקרדו, אז אחד, שאלו מה בתוכנית ההתערבות עם התלמידים, כמה שעות ופעמים מדובר, מה האורך, אז יש לנו כל מיני, אפשר בעצם הערכה שאנשים שלומדים בתוכנית מקבלים אותה כתובה לקראת סוף שנה א', כדי ליישם אותה בשנה ב', אנחנו מבקשים מהאנשים בעצם ליצור קבוצה, ליישם ומקבלים הדרכה, אז התוכנית כתובה, בצורה כזאת שאפשר גם להתאים את מספר המפגשים, אני לא מדברת עכשיו על המחקרים, שתכף ריקרדו יענה כמה פגישות זה דרש כדי להגיע לממצאים היפים האלה, אבל בגדול אנחנו מודעים לזה שכל מקום יכול לאפשר אורך שונה, גם של אורך המפגשים, גם של מספר המפגשים, וברמה מסוימת יש פה איזו גמישות שאנחנו לומדים גם את העקרונות, ואז אפשר פחות או יותר להתאים לסביבה שאתם נמצאים בה. אבל לגבי המחקרים, ריקרדו, אתה רוצה לענות על האורך של ההתערבות שהייתה שם? אני אמין בקצרה, ואני אתחיל משהו שלא קשור למחקרים שלנו, ומיד אני אגיע לשם. התוכנית הדגל בעולם של מיינדפולנס זה ה-MBSR, Mindfulness Based Stress Reduction, היא תוכנית של שמונה שבועות, של שמונה מפגשים, של שעתיים וחצי, של פעם בשבוע, ועם הקלטות לבקשה לתרגול ברמה הלאומית.
רוב המחקרים שנעשו בעולם הם מבוססים על אותה תוכנית של 8 שבועות, ומשם גם כן נגזר שרוב התוכניות שנכתבו בהמשך הן תוכניות של 8 שבועות בהתאם לאותו MBSR, שאיכשהו נקבע איזשהו רף. באופן שרירותי, פעם שאלתי ג'ון קבצין שכתב את התוכנית, למה 8 שבועות? כי זה בדיוק מה שהסתדר לו. אז רוב התוכניות של ילדים ומבוגרים ומורים הן גם כן תוכניות של 8-10 מפגשים, בין אם זה תוכניות שניתנות דרך מרכזי פסגה לשעבר של 30 שעות, ודרך כלל אותם 30 שעות מפוזרות בסביב בין 8-15 מפגשים. בחלק מהמחקרים שלנו, המחקרים הראשונים התחלנו ב-20 מפגשים, זאת אומרת שנה שלמה של עבודה עם ילדים ומבוגרים, וזה כמובן הרבה יותר משמעותי מאשר התוכניות הקצרות. הרבה פעמים אנחנו נכנסים לבתי ספר ומתחילים, ושמים לב שלקראת השבוע השביעי-שמיני משהו מתחיל לקרות והתוכנית נגמרת, אבל אנחנו צריכים להיות מודעים שזה מה שקורה במציאות. אז מבין המחקרים שלנו יש לנו מחקרים של 20 מפגשים למורים ולתלמידים, ויש לנו גם כן תוכניות יותר קצרות של 8-10 מפגשים, שגם שם יש תוצאות מיטיבות. וכמובן ששאלה מעניינת נוספת זה כמה זמן זה מחזיק, אז יש לנו לפעמים, לא בכל המחקרים, אבל בחלקם, פולו-אפ, אנחנו בודקים לאחר חצי שנה מה היו הממצאים, אם אכן אותם הממצאים שראינו מיד עם תום התוכנית, עדיין נשמרים לאורך זמן. אז כדי לענות בקצרה, בין 8-20 מפגשים, כאשר כבר ניתן לראות ממצאים אחרי 8 מפגשים. ובקשר לשאלה השנייה, בקשר, בהשוואה למעגלי שיח או מעגלי הקשבה, אז צער לי פשוט לא השווינו למעגלי הקשבה את התוכנית שלנו. יש עוד הרבה תוכניות אחרות דרך אגב שאפשר להשוות אליהן. אני גם לא מכיר מספיק מחקרים שנעשו על מעגלי הקשבה, כך שאני לא אוכל לענות איך זה אחד יחד את השני. תודה. אפרת, רצית לשאול שאלה. כן, האמת שיש לי שאלה שהיא לא הכי פוליטיקלי קורקט, אני מנסה להבין, אני עושה מיינדפולנס בחיים שלי כבר הרבה שנים, ואני מנסה להבין למה כמורה אני צריכה ללכת ולהוציא סכום כסף ולהקדיש זמן לא מבוטל לטובת המערכת, ולא משהו שהוא בשבילי, זאת אומרת, אני הייתי מאוד רוצה להנחיל את זה לילדים, אבל לא במאמץ כל כך גדול, גם כלכלית. אני מנסה להבין למה אין תוכניות כאלה של, את יודעת, של מערכת החינוך. אז שאלה מעולה. התוכנית הזאת, ההיסטוריה שלה, זה שהיא התחילה בתור תוכנית של אופק חדש, של השתלמות 7-9, שזה אמר שזאת הייתה תוכנית של 2 שנים, שהייתה באמת כמעט לחלוטין ממומנת על ידי, נכון, משרד החינוך. ואז היה לנו באמת המוני אנשי חינוך שעשו את התוכנית הזאת, והיינו מאושרים מהדבר הזה, וסגרו את אופק חדש, כלומר, סגרו את ההשתלמויות הארוכות, כך שזאת התוכנית, זה האילוץ, אנחנו עמותה, כך שאין פה אף אדם ש... ככה מרוויח מהדבר הזה. אני יכולה להגיד שבשיחות פנימיות, אנחנו בהשתדלות מאוד גדולה, ואתם מוזמנים להשוות, להשאיר את התוכנית יחסית לשעות לימוד, מאוד מאוד נמוכה, בתוך אוניברסיטה, כן? בשכר לימוד הכי נמוך שאנחנו יכולים, אבל זה המצב, כלומר זה לא משהו שהוא בשליטתנו. אם משרד החינוך יחזיר השתלמויות כאלה, אנחנו נהיה הראשונים שנעשה מסיבה, ובאמת, אז כן, אז זה באמת המצב, ואני מבינה אותך. רגע, מתי, אני רק אגיד שכן, אנחנו מגיעים גם למוסדות חינוכיים לעשות השתלמויות מוסדיות. בוודאי, ברור. האזורי, או כשמנהלת מזמינה את התוכנית לבית הספר, אנחנו מאוד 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 מאושרים לעשות את זה, אבל בשביל כל אותם אנשי חינוך שהמנהלות שלהם לא מביאות את זה לבית הספר, התוכנית הזאת קיים, כדי שאתם תוכלו לבחור. אני אגיד אבל יותר מזה, כלומר, אנחנו נכנסים לבתי ספר לא מעטים ליישם את התוכנית הזאת, ומי שמיישם זה מנחים שעברו את ההכשרות שלנו, כלומר, התוכנית הזאת היא מכשירה אנשים להעביר תוכניות כאלה, זה המהות שלה. אז זה הסיפור.
עכשיו, שנה ראשונה היא מאוד מאוד חווייתית אישית, כלומר, היא בהחלט בשבילך עצמך, אין ספק בזה בכלל. יהיה אפשר לשלוח איזה סילבוס קצת יותר מעמיק, מה התכנים, מה הכל, כי באמת חשוב לי לדעת מה היחס בין מה אני עושה עבור התלמידים ומה אני עושה עבור עצמי בהתחשב. בסדר כמור. אז בהחלט, קרן או מי שיהיה איתך בקשר, ואנחנו יכולים לענות על כל השאלות האלה, אבל אני כן אגיד, שנה א' היא חווייתית אישית, לא רק זה, אנחנו כמו ככה מאוד מדגישים את זה, כי דווקא הרבה פעמים מורים שמגיעים, הם רוצים מיד ליישם, ואנחנו באמת לא מאמינים בזה. אז שנה א' היא תהליך אישי, שעוברים די לעומק, הייתי אומרת, ורק בשנה ב' אנחנו מתחילים בכלל לעשות את התנועה הזאת של איך לחלוק את זה עם מבוגרים, עם ילדים, בצורה מאוד סיסטמטית. נטה. היי. רציתי גם לשאול שאלה, וגם אם אפשר להתייחס להערה שראומה העלתה קודם, לא מזווית של אשת מקצוע שעוסקת בתחום, אלא כמישהי דווקא בצד השני שהתנסתה בכל מיני אפשרויות. אז אולי אני אתחיל עם השאלה הראשונה. מה לגבי הצבא? יש לכם איזושהי גישה או ראייה, איך אפשר היה לממש את המתודה הזאת במסגרות שכאלה גם? הכוונה לצבא, הצבא הישראלי. כן? אני לא חושבת שאני באמת אגיד בכנות, אני חושבת שהיה ותהיה פנייה מגוף כזה או אחר, אנחנו נשב ונעשה התאמות. אני יכולה להגיד שלדוגמה במשטרה, כן, היה לנו התחלות של עבודה, זה קשה מאוד להיכנס למערכות גדולות, זה דבר שלוקח שנים, אבל בהחלט כל מקום שיש בו איזשהו פתח ורצון, אנחנו שם. יש לנו עבודה גם קצת בתוך בתי חולים, אנחנו לא עוסקים רק בתחום החינוך, התוכנית הספציפית הזאת היא עוסקת בתחום החינוך, אבל את הערכה הזמנה לנתינה אפשר בלי, זאת אומרת, לא כל כך מסובך לעשות לה אדפטציה, להכניס אותה למקומות אחרים, אבל חשוב לנו להגיד שאנחנו מלמדים את הערכה בהקשר החינוכי שלה. אז כן. זה פשוט בכנות, כדי שתדעי לתוך מה נכנסת, אז זה יהיה השיח, אבל בהחלט יש אנשים שעושים עבודה בכל מיני זירות מאוד מאוד מעניינות. ואז נשאלת השאלה הבאה, אם יש לכם את הכוח אדם, בוא נגיד תיאורטית שכן היה ביקוש לדבר הזה, אז אי אפשר לדבר על הדבר הזה לפני שיודעים שיש כוח אדם מספיק בשביל להעביר את זה במערכות האלה. איזה דבר. אז כל מערכת שאנחנו עוסקים בה, זה הכשרה גם אחרת, זה אנשי מקצוע אחרים שצריכים להיכנס. אנחנו די יום ולילה בזה עוסקים, כלומר זה עמותה שעוסקת ברצון לשינוי חברתי, ואנחנו שם, בכל זירה שאפשר. אבל לא, אני לא רוצה שיהיה מצג שווא שזה פשוט, זה לא פשוט. אז צריך כמובן להכשיר אנשים, דבר שם בכלל למפות את המערכת, מה הצרכים שלה, איפה אפשר להיכנס, אבל זה משהו שהוא בהחלט, את מוזמנת להצטרף ולהיות מי שמובילה את התחום הזה, כלומר אנחנו רק להרחיב על זה איתכם. צריכים לזה מאוד, כן חשוב אבל שוב להדגיש, התוכנית הדו-שנתית, היא תוכנית שמיועדת ליישום בשדה החינוכי, והיא מתמקדת שם. כן. אז כן, תודה. אז את מדברת על ילדים בעיקר? לא, אני לא. מדברת על אנשי חינוך, צוותים חינוכיים, ואז כן. גם ילדים. זה לא, כן. לא דווקא סמסטר ב' של שנה ב' עוסק בהנחיית ילדים, אבל לא. רוב התוכנית דווקא עוסקת ב נושא של מבוגרים, ובהחלט אפשר לעשות אדפטציה לכל צוותים, או שוב, באופן אחראי, אין מה לעשות, יש הבדלים, כן? אבל כן. בהחלט. ואם אפשר להתייחס
בקצרה למה שרומה העלתה לגבי ההתלבטות. אז רציתי לשתף אולי ולהגיד שזה, נגיד, לוקחים אנלוגיה מעולמות אחרים, נגיד בפסיכולוגיה. אז את יודעת, גם בפסיכולוגיה יש גישות שונות, אוקיי? שלפיהם מטפלים או לפיהם מתבוננים על דברים. אז אני חושבת שגם בתחום של ההתבוננות, של מיינדפולנס, של NLP, הרי בסופו של דבר כולם מכוונים לאותה מטרה, אבל בגישות שונות. אז עניין של גישה. והדרך לדעת את זה, זה באמת להתחבר לזה באופן אישי. זאת אומרת, להתנסות בגישות שונות ולראות מה הכי נכון. אז זה פשוט שיתוף איתך, איך אני רואה את ההתלבטות הזאת שאלת. והדבר השני, לגבי כלים, איך באמת, מה ההיבטים הפרקטיים של זה, אז אני חושבת ש... שוב, אני מדברת כאדם פרטי שהתנסה בהרבה דברים, אבל לא לוקחת לעצמי את הזכות של מי שבאמת מלמד ומעביר את זה, ובקי בזה גם אקדמי, אלא יותר מהשטח. אז אני חושבת שהנקודה השנייה שאלת, של איך באמת, מה אומרים להם, מה לעשות, אז אני מאוד התחברתי למה שריקרדו אמר, גם מהניסיון האישי שלי, שבאמת הדברים באים מעצמם, זה פחות מניואל, את יודעת, זה כמו שלא אומרים לילד מה לאכול, כל ילד יודע בסופו של דבר מה טוב לו, אז זה גם כן סוג של אנלוגיה. זהו, רק עשיתי לשתף בזה. תודה. אוקיי, יש לנו פה את הסילבוס של התוכנית בצ'אט, אבל גם ישלחו לכם, ויש פה עוד שאלה אחת, ונראה לי שבזה נסיים, אלא אם יש עוד דברים, אבל שואלים, אני צריכה לבוא עם ידע או התחברות למיינדפולנס, ואם לא מתחברים לזה, זה קורה? אוקיי, אז מי שאלה את זה? אתם פה, מי ששאל? אני חושבת שלא צריך לבוא עם ידע. מה? היא לא, כן. לא צריך לבוא עם ידע מוקדם, אין לנו שום דרישה כזאת, אין לנו שום ציפייה כזאת, אתם נכנסים לתהליך, אני חושבת, מאוד מאוד מסודר ומאורגן, שמאפשר למידה סיסטמטית, חווייתית וגם תיאורטית. האם צריך להתחבר לזה? אני חושבת שזה פשוט שאלה כללית, שאני הייתי מאחלת לאנשים לבוא ללמוד דברים שהם מרגישים שעושים להם טוב. אז אין איזה דרישה להתחבר לזה, אבל אני חושבת שכדאי שנגיע ללמוד דברים שאנחנו אוהבים, ואז למידה נראית אחרת. אני כן מאמינה שאם אנחנו לא מכירים את עולם המיינדפולנס ונכנסים לתוכנית על עיוור, והרבה אנשים עושים את זה, הכל יהיה בסדר. אני סומכת על התרגול והלימוד שהוא עושה טוב לאנשים באמת, ולכן לי אין ספק בזה, אבל שווה אם לא מכירים את זה בכלל, ורומה אולי גם אלייך, אם ממש לא התנסינו בזה אף פעם, אני כן הייתי ממליצה, יש לא מעט מקומות בישראל שאפשר לעשות יום תרגול, אפשר להיכנס לאתר של נגיד עמותת תובנה, זה בתרומה, זה לא בכסף, זאת אומרת זה כמיטב רצונכם, אז אפשר להירשם ליום תרגול, לראות איך זה בשבילי, מה אני מרגישה, אם אני מרגישה שזה טוב, אז זה גם דרך לבדוק את זה, ולהבין את ההבדלים בין זה לבין דברים אחרים. אז אני מקווה שזו תשובה מספיק טובה. שואלים פה המון שאלות פרקטיות שקרן יכולה לענות להם על יום, שעה, אז זה יום שני, זה אני יכולה להגיד, ימי שני במהלך שנת הלימודים האקדמית. ההרצאות קורות באוניברסיטת תל אביב, הקבוצות תרגול, אם אני מבינה נכון, כנראה חלק בזום, חלק פרונטלי, אז זה יוצא פעם בשבועיים שאנחנו בטוח בתוך האוניברסיטה, בהרצאות, ועוד בסירוגין, או בזום הפרונטלי, לפי כמה אנשים נרשמים ומה הצורך הקבוצתי. מה עוד היה לנו? זה מוכר לשנת שבתון? מוריה, תודה. כן. כן, התוכנית מוכרת לשבתון.
כל הפרטים נמצאים בסילבוס ששלחנו כאן בצ'אט, ויש גם באתר, ונשלח אליכם במייל אם נרשמתם לערב היכרות, אבל אין בעיה גם לשלוח שוב. אז קרן, אני מציעה שתשימי את הטלפון שלך בצ'אט עכשיו, שמי שרוצה תוכל לפנות. קרן, אחראית על ההרשמה, ואני רק אגיד אולי בכמה מילים שהתהליך הרשמה קורה ממש ממש עכשיו בימים אלו. זה כולל רעיון אישי עם אחד מהמנחים בתוכנית, והמלצות שאתם שולחים אלינו מאיש מקצוע, קולגה, בוס, בוסית. והכל ממש ממש מפורט גם כן בסילבוס. הייתה שאלה גם על עלות התוכנית, אז העלות היא 8,950 שקלים לשנה, וזה כולל גם ריטריט של יומיים שאנחנו עושים בשנה א', ממש שישי שבת ככה מרוכזים של תרגול עם מתי, וכל כמובן, כל מה ששייך לתוכנית ברמת חומרים וערכה וכן הלאה. יש עוד שאלות שפספסנו, יעל, משהו ששמת לב אליו? כיסינו את הכל, לפי מה שאני הסתכלתי. יופי, אוקיי. אז אם יש שאלות נוספות מוזמנים, אנחנו תכף נכבה את ההקלטה ונשאר לראות אם נזכרים אחרונים, ואם לא, אז אני אגיד תודה רבה רבה למתי ולריקרדו ולקרן ולכל הצוות שנמצא כאן, ולכם שביליתם איתנו ערב. תודה רבה לכם. נשאר בקשר. תודה רבה. תודה רבה. תודה. תודה, להתראות. לילה טוב, להתראות. טוב.